מה אני עושה פה? דחפו אותי לבמה. הקוטרים היו צריכים להופיע פה, אבל הם נתקעו בדלת ולא יכולים לצאת. שלמה מנסה לחלץ את שייקה שנתפס עם הכרס שלו. אז אין ברירה, עד שהקוטרים יצליחו לעבור עם הכרס חייבים לתת משהו. אז בבקשה, הכרסנים. לרדת במשקל אנו רוצים, חסה וצנון בצלחת שווה לתחת, נרביץ צלחת אטריות ואיזה סטייק בשביל לחיות. קרסטנים, קרסטנים על הקרסטנים, קרסטנים, קרסטנים על הקרסטנים, קרס מתעכלת, וואלה היא שוקלת, כ-85 או כמעט 90, כ-85 או כמעט 90, הקרסטנים, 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 הקרסטנים